ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי, קוראים לי בר אגדי ואני מאמנת אנשים להתמודדות עם חרדה ודיכאון. אם עדיין לא נרשמתם כמנוי לערוץ, לחצו עכשיו על הכפתור, יירשם כמנוי. והיום אני רוצה לדבר על תסמינים בשינה שלכם שמעידים על כך שאתם נמצאים בלחץ או סטרס. אז בואו נדבר קצת על המוח. יש לנו 5 תדרים במוח. בכל תדר קצב פעילות המוח שונה. במצב של שינה, המוח שלנו בתדר דלטה, שבו קצב פעילות המוח הכי איטי. במצב של חלימה, קצב פעילות המוח קצת יותר מהיר ממצב שינה, והמוח שלנו נמצא בתדר שנקרא תטא. אחרי זה יש תדר אלפא, שזה כבר מצב שבו אנחנו ערים. אחריו יש את תדר בטא ותדר גמא. שתדר גמא זה מצב קיצון שנחווה אותו במצבי חרדה ולחץ. המוח שלנו תמיד עובד, גם כשאנחנו ישנים. פשוט כשאנחנו ישנים הוא עובד לאט יותר, בדרך כלל. כי אם לא, אז אנחנו נחווה הפרעות בשינה. יש הפרעות שיכולות להיגרם מגורם חיצוני, כמו מקור רעש חיצוני או תזוזה שגרמו לנו להתעורר. ויש הפרעות פנימיות שגורמות לנו להתעוררות בלתי רצונית. אחרי מעט שעות שינה או באמצע הלילה או התעוררות עם דופק מואץ, לחצים בחזה, התעוררות בבהלה וכו'. אז קודם כל, אם השינה שלנו יחסית קלה ואנחנו נוהגים לחלום, אז זה אומר שפעילות המוח שלנו יחסית מהירה בזמן שינה. זה יכול להיות דבר קבוע אצל חלק מהאנשים ומאוד טבעי. אצל אחרים זה יכול לבוא בתקופות, מתי שיש לחץ, הרבה משימות, ציפייה לקראת משהו וכו'. ואז המחשבות מעסיקות את המוח והשינה שלנו יחסית קלה. או כשאנחנו מתמודדים עם הרבה פחדים, הרבה מחשבות חוזרות בלופ של כל מיני פחדים שלנו, מחשבות טורדניות, כל מיני בעיות שאנחנו לא יודעים איך נתמודד איתם, ועוד דברים שבעצם מעסיקים אותנו יותר מדי ולא נותנים למוח שלנו שקט ביומיום. אז כשאנחנו הולכים לישון, המחשבות האלה לא נעלמות, ולפעמים הפחדים האלה נכנסים לנו לחלומות ולדמיון ומתעצמים, ואז אנחנו יכולים לחוות סיוטים או להתעורר בבהלה מבלי לזכור מה חלמנו או מבלי להבין מה קרה או להתעורר עם תסמינים של חרדה, כי הפחד שלנו בעצם נכנס לנו לחלום. אז אנחנו נתעורר עם דפיקות לב מועצות, עם קושי בנשימה, עם לחצים בחזה, עם דקירות באזור החזה או באזור הלב או תסמינים נוספים שקשורים בחרדה. כלומר, אנחנו נתעורר עם התקף חרדה בגלל שהפחדים שלנו נכנסו לתוך החלומות שלנו ולמחשבות שלנו בזמן השינה. והמוח שלנו לא מבדיל בין דמיון למציאות. אז הגוף שלנו הגיב לסכנה הזו. אז איך אפשר להקל בהתמודדות עם זה? קודם כל, שתו כוס מים לפני שאתם הולכים לישון. זה יעזור לכם להירדם יותר רגועים ולישון יותר רגועים. כדאי גם לשים כוס מים ליד המיטה, שבמידה ותקומו באמצע הלילה עם התקף חרדה, אז תשתו מים וזה יעזור לכם להירגע. דבר שני שכדאי לעשות, לא להירדם במצב של חרדה או לחץ, אלא ללכת לישון יותר רגועים. אפשר לעשות תרגילי נשימות לפני, או להסיח את הדעת עם משהו שמרגיע אתכם, ופשוט לנקות את המחשבות, הלחצים והפחדים לפני שאתם מרדמים. ועוד דבר, לא להיות עם הטלפון לפני השינה. כנסו למיטה, עצמו עיניים, דמיינו דברים טובים, מחשבות טובות, דמיינו שאתם נמצאים במקום נעים שנותן לכם להרגיש שלווה וביטחון, ותרדמו ככה, מתוך המצב הזה. זה יעזור לכם לישון יותר טוב ולהתעורר יותר רגועים. ואם אתם מרגישים ביום יום שלכם לחץ ומתח, ואתם מתמודדים עם חרדה או דיכאון או מועקה או סטרס או עוד דברים שגורמים לכם לאי שקט, אז זה הגיוני שתחוו הפרעות בשינה. אם המצב הזה נמשך מעל שבועיים, כדאי לפנות לאיש מקצוע ולברר לגבי אימון או טיפול כדי להגיע לשורש הבעיה שגורמת לאי שקט ולפתור אותה. וככל שתפנו מוקדם יותר, כך הפתרון יהיה מהיר יותר וקל יותר. אז אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק. ואם עדיין לא נרשמתם כמנוי לערוץ, זה בדיוק הזמן. תחצו עכשיו עם השם כמנוי ונפגש בפרק הבא.